אז כך רצו השמיים. ניר אורבך הולך עם בנט ועם השינוי המתגבש. ראש הממשלה המהירה, תהיה ממשלה היום? מה אתה עכשיו, יותר לחוץ או יותר מתרגש? יותר מתרגש. יותר מתרגש. נחמד שאתה מלא אמונה בבוקר, סתם. כן. זה הולך יותר גם במשך היום? עוד לפני התפילה. עוד לפני התפילה. הרבה לחץ ירד ממנו מחבר הכנסת החדש. לא, אתה יוצא, אתה עוד מודאג לו? לא, לא, לא. גם לא. פה הרחוב היה מלא. זה גם... כל השטח הזה שטחו בשביל ההפגנות. באמת? כן. הוא עדיין מאובטח, הבטחה צמודה וקשוחה, אבל הימים שכל המדינה ישבה לו על הגב כבר מאחוריו. עכשיו מתפללים לעתיד רגוע יותר. בדרכים, בבוקר ההשבעה, עם יושב ראש ועדת הכנסת הנכנס, וגם יושב ראש סיעת ימינה. זהו בית הכנסת של השכונה, הדר גנים, פתח תקווה, רוב מוחלט לציונות הדתית בגרסה המתונה יחסית. זו שיכולה להכיל גם החלטה שיורדת מעד מהטלם. נושא טעום קצת, אני בעדו, אני בעד המפלגה, אני בעד שסוף סוף דברים יגמרו והסתדרו ושלא יהיו בחירות חמישיות, אז אני הולך איתם. אנחנו שותפים עם ניר, חברים של ניר. כן. שותפים לו גם ל... להתלבטויות שלו הקשות, וגם להחלטות שלו הנכונות. אני שלחתי לו כבר את ברכת הדרך, אם הוא עובר פה עכשיו. כן. אני מאחל לו רק טוב, לו ולכל עם ישראל. זה הקהילה, זה בית הכנסת, זה השכנים פה. תקופה מורכבת. אתה מרגיש שקשה לו? אני מניח. כן. מאחל בהצלחה בכל מקרה, לעם ישראל, לממשלה, למה שיצליח. היית מעדיף שזה לא יקרה. היית מעדיף שלא. אני מבין מאוד את גם את הבוחרים שלנו, כן. שמאוד חוששים, אבל אני חושב שיש פה הזדמנות גדולה וחיבור שיכול להיות מאוד מאוד מעניין. אנשים מכירים אותי באופן אישי, כן. גם חלק גדול הצביעו לימינה, כי אני נמצא פה ברשימה. יש לנו גם ראש ממשלה, שבסופו של דבר, ראש ממשלה ציוני דתי, פעם ראשונה בתולדות המדינה. אני חושב שבסופו של דבר, עם כל המורכבות, אנשים מבינים שיש פה גם הזדמנות גדולה לעשות דברים טובים. אני גם מאוד מקווה שבהמשך הממשלה הזאת תתרחב, וגם מפלגות שנמצאות כרגע מחוץ לממשלה, יבינו שזה הדבר שצריך להצטרף אליו. אתה שמח שרע"מ חלק מהמהלך הזה? מפלגה דתית לראשונה בתוך קואליציה? שמח זה... אני לא שמח. יחד עם זה, אני כן חושב שיש פה, לראשונה בהיסטוריה, הזדמנות לציבור הערבי במדינת ישראל להתחיל להתקדם לקראת שוויון אזרח, שוויון זכויות אזרחי. פגשת כבר את מנסור עבאס? לא. לא פגשת אותו? לא. אפילו לא פעם אחת? לא, יש עוד הרבה חברי כנסת מהקואליציה שלא פגשתי, כולל ראשי מפלגות. תצטרכו לקבל החלטה בעניין של מצעד הדגלים, לא? אתה יודע מה... מצעד הדגלים זה משהו שהוא חלק מהווי של הציונות הדתית. כן. בסופו של דבר אנחנו לא מוותרים על, על הריבונות בירושלים ועל המשילות שלנו. לגבי העיתוי שלו, אנחנו נשב ונראה אם באמת זה העיתוי. ברור שמעבר לעניין הערכי יש גם עניין פוליטי. ינסו לאתגר היום את הממשלה הזאת עם כל הרבה הזמן. כיוונים. כל הזמן. ואנחנו נצטרך לעמוד באתגרים האלה ולחשוב טוב טוב מה עושים. משעמם לא יהיה לך, תשמע. לא, בכלל לא. אוקיי. בעיר לוט שביקר בה הבוקר מתייחסים אליו כצינור לפתרון בעיות, למשל הביטחון המקומי. נאלצנו במדינת ישראל, בלב מדינת ישראל, שתי דקות מנתב"ג, להבטיח את הבית של ראש העיר, את הבית של מנכ"ל העירייה. כמעט כל מוסד עירוני כאן הוא מאובטח. אז קשר עם השר לביטחון פנים, כן זה של מפלגת העבודה, הוא בהחלט תרומה אפשרית לרחובות הלוהטים בעיר המעורבת. לצערנו הרב, הממשלה שהייתה עד היום לא עשתה כלום. לא עשתה כלום. סיסמאות הגיעו לכאן הכל, אבל לטפל בשורש הבעיה לא טיפלו. אנחנו מקווים מאוד ומתפללים שהממשלה החדשה תעשה פה משילות. מה שאני אבקש ממנו, קודם כל שראש הממשלה יבוא לכאן, המקום הראשון שראש הממשלה חייב לבוא אליו זה לוט. לא יבוא ללוט, אני אפגין לו מול הבית. למה? כי הוא צריך לדעת. בנט. בנט, בנט, חבר שלי, בנט. מפעל חייו של ניר אורבך הוא העצמת לימוד התורה לנשים. ארגון גג שמאגד מעל קרוב ל-30 מוסדות חינוך על יסודיים.
מולה לירושלים כדי לדבר על זה, וגם כדי לקבל סוג של הכרה בדרך החדשה. היא גם הייתה מהקבוצת רבניות שישבתי איתה בשבוע שעבר, לפני שקיבלתי את ההחלטה. אז עזרו לך לקבל את ההחלטה? כן. חשבו יחד איתך? כן. אהלן, טובה. אה, איזה מקום. יום מלא חילורי עדה, לא? כן, כן. כן, כן. היום יש שם אנשים שמאוד מאוד כואבים וכועסים. כן. זה לא... אל תדמיין שכל מי שישב איתי שם היום הוא שמח. יש פה הרבה מאוד חשש. אני מוכנה להגיד גם אכזבה. אפשר להגיד אכזבה, ניר? בוודאי, בוודאי. כאב. אני דיברתי בזמנו גם עם ניר על המושג של שליח ציבור. שליח ציבור גם, הוא נשלח בשם הציבור, אבל הוא רלוונטי כשיש מאחוריו ציבור. אנחנו כולנו צריכים לאחל פה לניר תפילת הדרך. במובן הכי עמוק, שהקדוש ברוך הוא יוליך אותו לשלום, יצעיד אותו לשלום, שהוא יגיע למחוז חפצו לשלום, שהוא יחזור בשלום. אני מתפלל שנסתכל אחורה לא בסוף הקדנציה, אלא מאוד מהר, ונגיד וואו. הפתענו את עצמנו. הפתענו את עצמנו. אז האיש שהתנדנד בין כן לבין לא, בחר בדרך. הוא יעבוד עם ראש הממשלה הבא. יושב ראש ועדת הכנסת? יושב ראש ועדת הכנסת ויושב ראש הסיעה של ימינה. יפה. אבל אומרים עליך, אתה יודע, שאתה לא מנוסה לתפקידים האלה, שיריב לוין יאכל אותך בלי מלח. לא, יריב לא יאכל אותי בלי מלח, אנחנו חברים טובים. כן. באנו לעבוד, אני חושב שאחרי כל המורכבויות, יש ממשלה טובה לעם ישראל, וכולנו מסתערים באמת בשביל לעשות טוב לעם ישראל, ואני חושב שגם בתפקיד הזה יש הרבה מה לעשות. לך לעבודה בבקשה? הולך. תודה רבה, אורי. לא קל, לא קל. חבר'ה, תודה. יאללה, תודה לכם.